מה, ממי? אני מחזיקה אותה טוב טוב. כל הכבוד. מה יש לך ביד? מה זה? שרקן? כן. כן, זה שרקן חמוד, נכון? שרקן. את מלטפת אותו? בוא נראה איך את מלטפת אותו. כל הכבוד. מה, זה כלוב מיוחד לשרקנים. באמת? בואי תראי, הנה כל השרקנים פה. הנה השרקנית הגדולה עם הבנים שלה, עם הילדים שלה, הגורים שלה. אוי. תצלמי גם את הפינק. איפה הוא הפינק? הנה. ואחר כך את הכנר. הנה הכנר. איפה הפינק? כאן. הנה הפינק. אוי, איזה יפה הפינק שלכם. פינק מורי. זה בנדוק, לא? לא, זה פינק. הנה השרקן עם מושקה. אמא, בחל אותי. לא לאכול את מושקה, שרקן. אנחנו לא מסכימים, מושקה שלנו. דרך עליי. הוא חמוד, הוא אוהב אותך. אתה סבתא? כן? אמא, איך מדברים איתם? תדברי איתם, איך שאת רוצה. שלא ינשך אותך, אל תגיעי לו בפה. יאללה, בואי נחזיר אותו. לא, נדור אותם לאכול, שהוא ידע לנשוך.